אני מכת הסייפר אבי עזרי. הלומדי של סייפר, שווי הסייפר, זה סמדו. ידע פשטיידוס לא שירות גמיין, זה דובס ליינן דשירס, זה דובס ליינן ציווישן דשירס. זה מדי חכום עם חפ מוסו דרשי וגמיין דואר. זה פתוח את, זה דו גנצח וידע אינן דגס, תעד שטוף, פוס דרשי וגמיין. Do in Lake for the Gemara Shiva Lichas of Yais and Moshe Abba Kamyan. Yeah. Is there, if like this in Rosh Yeshiva, but the sound about Antugazig, that's not a Chinesische Zeitung. You first like that, right? But the Mavinen suchen, as with that line, zwischen the Shiva. Zwischen the Shiva is all klar. Er gekommen zu erzählen, dass er zusammen gehaget in Tels, seinem Wab, hinter der Chippe, geschossen seinem Wab. Ja, ja, es mir verzeiht, ja. Zum Schabe kam ja ein Gang am Mut, zwei Größe, er gekennt Ivrit, ich meine, er gekennt Scham am Milon, a Dictionary of Ivrit, und gemacht hat Puni Dinem. Ja, ich meine, aber man sagen, ja, oh, das hat er ein süßer Kohl. Ja, ja, Atomus von Borbert. Borbert, ja. Er hat damals gesagt, er war das, אז תרוב אז קודם את נותרו, אז איך תשידך ויצחוך, ותחשמח פנק בגלל שני אחרי, אז פוסטו משחס גם את השווה. אז בואו דרך כאן על פיפשט, נשתתי. ואתה גזוק, צלפדור מחלק יצאו בס הויסה לעברון. צינית, לא תזן אז כל הדק. נשגבו צריך עין רוז מהשידך ומחלק. אני גזינק את הנגן על המוב, ואין גס מישמנח, דונש לבנך ולמש מנך. אנחנו עובדים את פור חדושם, גזין הנגן, והחרצה דקן נגן, אין לימוניה, אין לימוניה, אין לידיה, אין לי, יש לך קויה, יש לך מויה, אתה יודע שנאמר, וקוי מהשם יחליף את קויה. אין צריך גם דמנט וגם מייסף, אין את גזובת, רשי שטייט, אבל אם תקום המוי, אם שטייט רשי, וחזרו, אז סגמן העצמר. איך אתה איזה מחד יש לי נוח החידוש ונענס? זה גנוג הזה, העץ כאן, מה מתוק זה? מה ולמה? תגידיין את הזוי, הקווה זה ביטר. מולקת הרי נצוקה, את הקווה והרציס, את הקווה בייט ביטר. וזה מתויים, זה מתויים את הצוקר. דור שטייט נפוסק, ואם תקום המוי, ווסר הזיס גבור. איזו איפסולות גוון, הזיס, זבוכח. מוזיין, אז זה דף זיין, הייתפנה. ותיאנה, ותיאנה, זה חמנת, אז אה, זה תחום הנוח גלת מיושיב, וזה גנגן, זה גולדס, זה יקום כאן טלס. זה יקום הנוח גלת את מיפרק משעד, ובוס גייסט הנוח גלת, תכנת על פעתיקת, צריך צבון. זה זאת קום יש להר, ומשעד, ויפרק, איתרינק קארה. לייק נשכן צביקה. לייק נשכן צביקה, לייק נשכן צביקה, לייק נשכן צביקה. די זה, אז שתוק השריקה סממונה מזמינים את האספרין על שפס. כל זה, האספרין, הייק נשאו, זה כבי ראש, זה קובעי, זה קובעי כזה נורדות, הוא מספיק את זה. עכשיו אנחנו נחמונה. אה? עכשיו אנחנו נחמונה. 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 עכשיו אנחנו sitzen und haben ein Stück Licht erhöht von Baba Bata. Das kann man echt so sagen. Aber geheilt am Ofen und Baba Yeshua ist alle weit, schon geht der Welt. Es ist auch das, Ezer Osha, so mehr Bechalke. Und der Gewirr darf sein zufrieden mit der Gewirrschaft allein. Darf nicht sein, nicht kann man trocken, nicht kann man nagen, nicht kann man füllen. Sie gehen nicht so sehr Gewirr. Sie geht auch gemein. Ja, es ist nur ähnliche Wort von einer anderen Sache, der Wolf Baskewitsch, der macht es erschreckend. אתה גזוקת אז איזה יאושר? איזה יאושר דחדו ומזכת אושר דור אייסם, מי שיש לו מה יוסודס, מה יקרום, מה יעבוד, אם נשכה שמח לכם. זאת עניין, ינן נשנוע אושר, ינן זאת המתחוך, מן הרוי זה פסקות וחייס, איזה יאושר, בלו איזה אושר, רות נשנוע קשים בנו. ותאר מלכה בנורד העשיר עצר להם. נגרוז ופפוזר כפה מלכה בתשיר. ועד יד מן הלילה הוא ישוד בשביל גאי. רגע, זה כבר כבר מלכה בזה נשתרץ את התויר הזה הנועד. זה זוג בעצר. זה אין סיקס להנור וזה ידע אז מלכה בדגביר. ורן יש מלכה בדגביר. הגביר, הגביר תחשתום כמצא הגביר.
er hat einen Nor von seiner Schieres, also er darf nicht machabert sein. Ist Tomer Osher nicht machabert der Schieres, hat er einen Nor von seiner Schieres. Er hat gesagt, man irgendwo in einer Neissig, und man ist er noch machabert sein. נו, פזח נתיר שם למה ואת כזה? פזח, שיחסכו. צריך אלים מדבר. זה קצוי את הבוח בר, אבל אנחנו נתמן, כך... איך בגבור נחוס את הבוח בר, ונאין מה עשה. אז... זה קצת גלנט בי מה בוחה, שנחסיד יש אשתי. גולדשטיין, אתי גרייס, נשתות ביאלה. ונאר ננמי. יגבי מסתם אפן, אפשר איינציקס לבוח, עושה גם למת הגרלט, ונדישי לבן דבנה. ובאחר זרוס, יגבין צווי שירס עם תלמידים בי זה זוג יפים מצזן פלאץ. ופליצים, נגעת, אתה במרקת את הבוח הרשתית מתגעת, ונראית איזה חוסן הזו, ירזן תפוס על הספר, אתה יודע? נגעת עם פלאץ. נוכן, זה סיבי מנחה, נוכן מנחה, זיך תביא את הבוח המתגעת. זוג תסניש בסדר, זיך עוד בלי, דגדי הרצת מן הגובס. ולך הרות הגיע את חומק קבל גבין אף מיר, אז פין הנטרום ולכדה מתגעת, ופין תדב גודי. Wenn du es hat verzeiht, du hast Seufer, es hat sich gedreht bei der Gönschner Seufer, es hat geschrieben, letztens, dass er der Kurzweg war, aber dann ungerisch, ja? Hat er ihm verzeiht, dem Maas hat er dann gespringen, und man gewiss dem Spruch, als wenn ein Tag, du gönnst dich an, der Maas hat nicht gewiss, war was. Jetzt weiß mir der Maas hat das. Die größten Menschen, mit den Kleinigkeiten, wenn... Wimber, aber mich schon ist Chassene. Weiß es so, geschickt der Fresh war Briss, wo lebe Rav Dobi. So haben alle gefahren, hat mir geschickt der Fresh war, dann haben wir gesagt, jetzt bin ich maß mit ihm mit der Autobahn. Er hat Chaska bei Rav Reich. Ja, ich spruch mit meiner eigenen Mund. Ach, schmeiß. Ja. Hat er gesagt, so suchen sie Koschel Brucho, in so einer Rang ein, in der Kippe, mit der Rechte Fies. Und da haben wir die Schlicht das gesehen. Das ist der Strich, dass ich ihn einzusammen hat mit der Bärung. Wenn man scheine Sachen von vier von meinem Tat hat, er sucht scheine Sachen. Er sucht, dass in dem Morgen steht, ob ne, mehr im Neum schon Tamilie gekommen, Tamilie gekommen, den soll ich Borchel bei der Tür. Er sucht, dass in dem Morgen Borchel steht. Ich habe vergessen zu sagen, wo ich gesagt habe, ich habe schon gesagt, aber ich habe mich gefahren, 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 und bei Aberaba, alles steht in Bechersatöre, steht in Aberaba, ich habe eine Sache, wenn ich nie eine Nacht noch zu erzählen, ich habe mich gefahren, ich habe mich gefahren, ich habe mich gefahren, ich habe mich Jetzt sind wir im Spruch von Eirich Schei. Ja. Zog ein Vettel. Ah, ja. Ein Vettel. Noch ein Telsus. Wir sind da geboren, ne? Ein paar Kürze, halb zwei, bis hier, da gab es nicht. Ich weiß, wie ich rede, oder wie ich... Mann, wir sagen, ich habe mich auch mal in die Schei. Was wir da haben? Ah, ja. Wie ist das? Scheiße. Wie ist es schon im Kronach in der Kronach? Ja. Uff. Schalkwert. Ja? 62? Right after the fire. 64. מויש רוזמן בגוויין אין ברלין, תחנת הרכבת, דורט נשיא גן אין היקה שאיד, נתם דוב טרבינה, זוג טויר. ווס את הזוג מפעזה איד דורט, נראה? אתם דוס דה טויר זוג, ווס איך דה סיידר. זו תבר אין חיקס, אין קוירח יגוויין בתחיל הקדושים, כל ועד הכיוון קדושים. חיקס, איז מטעם את האויר, מטעם את מים, שזה מתנה, בולוק, תקדיש, איז צמסוף פר, שלא יהיו קונפינפוס. זה גזוק, אך, שמע ישראל, מיין גוט, זה נסבור לי לא הרבה, יקי שאין. אתה את מציג עליי, את הגמור הזוק, את היסד דבר, אבל את הגמור הזוק, את מן... אז זה קופס קודש. יא, קופס קודש. סויפר לא עושה ממנו רוס, זה דרגי זה. יא.
אז בכלל תיירה זה דהויבר. אז יבן תומי, הוא נקן ורן תומי, אבל יצ, אין לך לרפים בקוי מבישייטה. אוכל בפריקה שטייט, על אושן אופר מתאיפה. אז תחת זאת בזר, אופר, מהפעה שייפה זה הבור. עובדים דחוך, אתה אוהב במיטוב, אז זה עוד מזלה בזמן. טשינסקי, המנכ״ל החדש. ראית את המכתב שיצא מאוד של חודש? מגוליס. מגוליס, מגוליס הוא ה... הוא היה פה אתמול גם. מגוליס הלינג לא יכול כבר לבד הכל. בארץ הזה. עובדים יחד ובעזרת השם עוד הרבה. אז ברשות הגבירים אתם דחות פה. ברשות הראשי וקודם כל של הגבירים. ברשות מצאנו פה עוד משפחה חשובה, אלתר פה. אז אנחנו, אתם כולם יודעים למה באנו, אבל אני רוצה רק בכמה מילים. קמה פה קהילה במצב מיוחד מאוד, לא מצב רגיל. בדרך כלל שיש קהילה חדשה, היה לפחות איזה בסמדרש, איזה ישיבות, מחלקים לשתיים או משהו. התחלנו הכל מאפס, וכל שבוע מצטרפים עוד משפחות, והקמנו מהר ישיבה קטנה, ישיבה גדולה, נמצאים פה מנהלים, חדורים, שלושה חדורים, בתי ספר, הכל, כוללים, בכמה מקומות בארץ, ירושלים, בני ברק, בית שמש, חיפה, אשדוד. ישיבה סליין גיין זה חבל טופלן, זה ימייג לכם, זה ישיבה של בלד הינדט, אני ישיבה גדולה לפתע אנדר יור. זה בלד בית הישיבה שמישהו להכפין את עצמם. אנחנו נמצאים במצב שאין לנו אפילו סקוויר פיט אחד שלנו, שום דבר. וצריך להתחיל הכל מתחילה, וברוך השם, יש ציבור ויש אהדה, אבל אנחנו חייבים עכשיו להתחיל בהרבה מאוד כסף שצריך בשביל להתחיל בהתחלה. ולכן ראשי יצא במיוחד לסיבוב ליום וחצי, כי אנחנו השבוע בקמפיין גדול, בטח ראיתם, שכל עם ישראל נרתם, אבל צריך באמת כסף גדול. גם כמה שנאסוף עכשיו זה רק התחלה, אבל רוצים קודם כל לפחות לשנה הקרובה שיהיה כסף ולהתחיל מקדמה לבנות. אז כל אחד, מה שיכול לעזור עכשיו, אנחנו עם יעד גבוה. ינקל, אתה עושה הנחות בשקט? זה הכל כדאי, שכיוון שהסכום קצת גבוה, אבל לא רוצה להגיד את זה בכל. בסדר גמור. אז הוא ידבר איתנו. מצוין. נעשה את זה בשקט, אני רוצה להרוס כאן.